תהילים פרק ה'. למנצח אל הנחילות מזמור לדוד. אמרי האזינה, אדוני בינה הגיגי. הקשיבה לקול שבי, מלכי ואלוהי, כי אליך אתפלל. אדוני בוקר תשמע קולי, בוקר אערך לך ואצפה. כי לא אל חפץ רשע אתה, לא יגורך רע. לא יתייצבו הוללים לנגד עיניך, שנאת כל פועלי אבן. תאבד דוברי כזב, איש דמים ומרמה, יתעב אדוני. ואני ברוב חסדך אבוא ותחתיך, אשתחווה אל היכל קודשך ביראתך. אדוני נחני וצדקתך למען שוררי. הישר לפני דרכך. כי אין בפיהו נכונה, כבם אבות קבר פתוח. גרונם לשונם יחלקון. האשימר מאלוהים יפלו ממועצותיהם ברוב פשעיהם. הדיחמו כי מרו בך. וישמחו כל חוסבך לעולם. ירננו ותסך עלמו, ויעלצו בך אוהבי שמך. כי אתה תברך צדיק אדוני, קצינה רצון תעטרנו.